שלום לכם, וברוכים הבאים לעוד מגזין של Hit & Hot News. שנת הלימודים כבר החלה במכון הפעילות בשיאה, ואנחנו במגזין הפעם נעדכן אתכם בכמה מהדברים החשובים יותר שקרו החודש. אני דני דויץ', אנחנו מתחילים. דוקטור רפי ברקן, ראש רשות המחקר, הבינלאומיות והחדשנות ב-HIT, חוגג שני אירועים, לאחר שבמסגרת תפקידו רקם כ-100 הסכמים לשיתופי פעולה עם מוסדות אקדמיים בלמעלה מ-30 מדינות, דוקטור ברקן מונה לתפקיד סגן נשיא לחדשנות, יזמות ובינלאומיות. עם מינויו אמר דוקטור ברקן כי בטווח הארוך הוא רואה את HIT כמוסד אוניברסיטאי, העומד בשורה אחת עם המוסדות המובילים במחקר בישראל. בטווח של 3 השנים הקרובות מתוכננת הקמת פקולטה שישית ב-HIT במקצועות הבריאות והרפואה הדיגיטלית. אירוע חגיגי נוסף הוא פתיחתה של תוכנית הלימודים בטכנולוגיות דיגיטליות ברפואה, אשר אותה הגה תוכנית ראשונה מסוגה בארץ ובעולם. בעיצומו של הגל הראשון בעצם החלטתי לשלב עבודה פרקטית בנוסף ללימודים באיטליה, והתחלתי לעבוד בחדר מיון בבית חולים קפלן. שם אני חושבת הבנתי את הצורך הדחוף שלרופא יהיה איזושהי מערכת תומכת החלטה שתבוא ותעזור לו במגבלת הזמן הקיים לקבל את ההחלטות המושכלות, הנכונות, הרפואיות עבור המטופל. ושם הבנתי שהתואר הזה זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות, להיות אותו רופא טכנולוג שיודע ליישם את אותם פיתוחים טכנולוגיים כדי לייעל את העבודה של הרופא בשטח. אנחנו רוצים מכאן לברך את דוקטור רפי ברקן ולאחל הצלחה. בעולם המהיר והמרושת של היום, סטודנטים חייבים להפגין יכולות במגוון תחומים, להיות מולטי-דיסציפלינריים. בדיוק בשביל זה הוקמה MDS, המחלקה ללימודים רב-תחומיים, בראשה עומדת דוקטור נאוה שקד. במחלקה זו עובדים סטודנטים מפקולטות שונות יחדיו בפרויקטים מתקדמים וחולקים רעיונות, ידע וקונספטים כדי לייצר את הפרויקטים של המחר. במרכז תפיסתה של המחלקה עומד הגריד, והחודש קיימה המחלקה כנס מקוון בשם הגריד הרב-תחומי 2020. לא בטוחים שהבנתם? יצאנו לשמוע מדוקטור נאוה שקד מהו הגריד, על הכנס הייחודי ועל התערוכה הווירטואלית שליוותה את הכנס. לימודים מולטי-דיסציפלינריים זה לימודים שמשלבים תחומים שונים בצורה דרך כלל פרויקטלית על ידי עבודת צוות משותפת. אנחנו בעצם רוצים לייצר שיח חדש, דיאלוג, ללמד אותם ולהכין אותם למה שבאמת קורה בתעשייה. אנחנו המחלקה היחידה בארץ שעובדת בצורה כזאת, ויש מעט מאוד בעולם, ובאמת באים הרבה רואים איך אנחנו יצרנו את ההחלאה הזאת. גריד זה בעצם צורה, ואנחנו יכולים לתת לה את הפירוש שלנו. בכל גריד זה יכול להיות משהו שהוא צורה אומנותית, זה יכול להיות גריד בתוכנה, זה יכול להיות גריד ברצף RNA או DNA בתחום הביולוגי. בעצם אנחנו מדברים על שכבות. עכשיו, למה אנחנו מדברים על גריד? כי כדי להיות מולטי-דיסציפלינרי אתה צריך לשלב דברים. איך אתה משלב אותם? זה הגריד שלך. בכנס הזה דווקא רצינו להראות מחקר מולטי-דיסציפלינרי. הבאנו חוקרים מכל העולם שבעצם עוסקים בחקר בתחומים שונים. מישהו שהוא רופא אבל עוסק בחקר המוזיקה. מישהו שהוא מתעסק בהיסטוריה אבל מתעסק גם באומנות. החלטנו לעשות כנס דיגיטלי. שזה הפך להיות יותר קל כשמדובר במרצים מחול. יש לנו מרצים מברזיל ובלגיה ואוסטריה וגרמניה וארצות הברית, ואמרנו, אוקיי, זאת תהיה לנו אפשרות גם שהם יהנו מהכנס, גם השתתפו, ונוכל לפתוח אותו לקהל רחב בכל העולם. 4 אולפנים מקבילים, מנחים, עשינו את הכל בצורה מאוד מאוד מדויקת, ואני יכולה להגיד שעבדנו מאוד קשה סביב השעון כדי שהדבר הזה יצא לפועל. זהו, בינתיים זה קורה וזה מאוד מאוד מרגש. קורונה, לא קורונה, לאירועי ההאקתון של HIT לא מוותרים. אם כבר, מתאימים אותם לרוח התקופה. The Shiba Human Experience Challenge הוא האקתון בין 3 ימים שנערך החודש, בו עבדו המשתתפים על אתגרים בתחום חוויית האשפוז. מחשיבה ועד הצגת קונספט לפרויקט והכל אונליין. זו הייתה הזדמנות ייחודית להתנסות בעבודה על אתגר אמיתי מחיי היום יום של מרכז רפואי מוביל בישראל, שיבא תל השומר. תוך שימוש במתודולוגיות מחקר וחשיבה יצירתית והתנסות בעבודת צוות באווירה מולטי-דיסציפלינרית. על 2.5 יומים של אנרגיות גבוהות ועשייה ועל הפרויקטים הזוכים של האקתון, שמענו מטלי מלאך בנעים, מייסדת וראש מרכז היזמות והחדשנות, פיוטשר ב-HIT. האקתון היה במשך 2.5 יומים, היו בו 11 צוותים שמורכבים מסטודנטים מ3 המוסדות. האקתון כולו התקיים בשפה האנגלית לטובת הסטודנטים משוויץ. האקתון הזה למעשה מטפל בזמן ההמתנה המאוד ארוך והמאוד מייאש ומתיש
שעובר על החולה מהרגע שהוא מסיים את התהליך במיון ועד הרגע שהוא נקלט במחלקה. בזמן ההמתנה הארוך הזה, מה שקורה בעצם זה שהמטופל ובן המשפחה שמלווה אותו לא יודעים הרבה על מה שהולך לקרות קדימה, ובנוסף גם לא יודעים הרבה על המצב הרפואי הנוכחי בו הם נמצאים. ולכן בית החולים ביקש מאיתנו לנסות ולמצוא פתרונות במסגרת ההקאטון שיטפלו כדי לפרק את המתח, להיטיב את החוויה, להעצים את המטופל ובני המשפחה. ואני חושבת שהפרויקטים טיפלו באתגר הזה בצורה מאוד מאוד יפה. הפרויקט הזוכה, למשל, טיפל בחוויה של בן המשפחה או החבר המלווה במטרה להעצים אותו ולתת לו תחושה שהוא חלק מהתהליך, ובכך גם להיטיב את החוויה של המטופל עצמו וגם של המטפלים. במסגרת הפעילות במרכז היזמות חשוב לנו להקנות לסטודנטים את היכולת לייצר מוצרים ולחשוב על רעיונות שהם באמת גם ישימים בשטח. ומה שראינו בהאקתון הזה זה דוגמה מצוינת לכך. בית החולים אהב את הרעיונות, הרעיונות הם ישימים, בהחלט מתכוונים ליישם אותם כבר בטווח הקרוב. ועכשיו קצת גאווה. סטודנטים במחלקה לעיצוב תעשייתי ב-HIT, המכון הטכנולוגי חולון, זכו בפרסים מכובדים באירוע מהחשוב בעולם העיצוב המתקיים על ידי ה-Royal College of Art, RCA, על מוצרים שפיתחו במסגרת קורס Fixperts, שבנק הפועלים העניק לו חסות. סיפרנו לכם במהדורות הקודמות. התחרות Helen Hamelin Fixperts Awards 2020 מתקיימת על ידי ה-RCA ואחת מתחרות העיצוב החשובות בעולם, לעיצוב ופיתוח פתרונות עבור אנשים עם מוגבלויות. הסטודנטים עמית פישר ויובל בר שלום זכו במקום הראשון בתחרות עבור פרויקט Folding Work Area for Children, פיתוח המאפשר בניית עמדה אישית ללימודי ילדים בבית והכל מאריזות קרטון. הסטודנטים דייב מילר, דור אלי וטום סמואל זכו בציון לשבח בתחרות עבור פרויקט Knife Knob for Gil, מתקן לסכין המאפשר חיתוך קל ונוח. ברכות לסטודנטים הזוכים. בימים אלה עסוקה ישראל, כמו העולם כולו, בגל השני של נגיף הקורונה. נשיא המכון, פרופסור אדוארד יעקובוב, פתח ביחד עם נשיא אוניברסיטת סאו פאולו כנס עולמי בדיוק בנושא הזה. COVID-19, הגל השני. הכנס המקוון אורגן על ידי אוניברסיטת סאו פאולו. נמשך 4 ימים, ומלבד נשיא המכון, השתתפו בו דוברים בכירים מהמכון, ביניהם דוקטור רפי ברקן ודוקטור נעמה קובלמן, לצד דוברים מובילים נוספים מישראל ומדרום אמריקה. הכנס משך משתתפים רבים מכל העולם ודן בנושא הגל השני, בנקודות מבט רפואיות ואקדמיה. במגזין האחרון סיפרנו לכם על הרצון להכיר לכם את האנשים שיש להם חלק בכל העשייה הזאת, עליה אנחנו מספרים בכל חודש. אלה שאתם לא תמיד פוגשים או לא תמיד יודעים מי הם, אז היום יצאנו לפגוש את מזי טהרני, עובדת במחלקת מחשוב במכון כבר 3.5 שנים. למדתי פסיכולוגיה. פחות התחלתי וכמעט סיימתי ללמוד פסיכולוגיה באוניברסיטה פתוחה. הגעתי למכללה לרפואה משלימה לפני הרבה מאוד שנים. נזרקתי לתוך חדר מבלי שאף אחד יכל ללמד אותי מה קורה. אמרו לי, זה המחשב, זה תוכנה, קוראים לה מכלול. היא מנהלת את הנתונים ותלמדי. מההיכרות של התוכנה ומהחקירה של התוכנה ומהרצון ללמוד, הבנתי שזה מה שאני בעצם אוהבת, וכך הגעתי לעיסוק שלי היום, למה שאני עושה היום. סימנתי את המכון כמקום שאני רוצה להגיע לעבוד בו. ידעתי שפה, לאור כנס שראיתי, שפה משתמשים בתוכנה לא הזיז, אלא הרבה מעבר, לוקחים אותה ומותחים אותה לגבולות של הפיתוח והיכולת שלה. וזה מה שהתגר אותי ורציתי להיות פה, רציתי לעשות את זה. ולימים הגעתי לכאן. התפקיד שלי בעצם חולש על הרבה מאוד פונקציות פה במכון, אם זה סטודנטים, אם זה מרצים, שזה כל הפדגוגיה, כל הציונים, כל מה שקשור לפדגוגיה, מבחנים וכל זה, וגם הצד המינלתי. במכון יש תוכנה שנקראת מכלול, שבעצם הסטודנט מכיר אותה דרך זה שזה נקרא פורטל המידע שלו. שם הכל מתנהל, כל הדברים שתיארתי קודם, הצד המינלתי, הצד הפדגוגי והצד של אנשי הסגל. והתפקיד שלנו הוא בעצם לדאוג שהכל מתנהל בצורה תקינה, שאין תקלות. אם יש תקלות, כמובן לטפל בהן, ולפתח את זה למקומות אחרים. אני רואה את עצמי גדלה, מתפתחת, מתעצמת, כאן במכון. זהו, עוד מגזין שלנו הגיע לסיומו. שמחנו לפגוש אתכם שוב. מקווים לראות אתכם במגזין הבא של Hit & Hot News, עם עוד עדכונים וסיפורים במיוחד בשבילכם. להתראות.